עובדיה צבי מוציא לדרך את 90 הדקות האחרונות של עונת 90-91. מכבי חיפה בלבן ירוק תתקוף את השער שמימין, הכדור של אוסמו, עכשיו של מלקין וירון גבעול. אייזנברג, אבו קרת, ונגיעה הראשונה של בנין, שוב גבעול, כדור אל ברקוביץ', קרגיל לוקח לו, כדור של רוני לוי, מלקין מאבד את הכדור, אבל אחריו ירון גבעול, שוב מלקין, הולך טוב על הקו, ברקוביץ' לידו, גם בנין, הנה הכדור לבנין, בנין מכניס את הכדור למלקין, מלקין יכול להפקיע, והשתתפות של השוער בלדף. ביטה קצת נאיבית של דני מלקין, היה צריך אולי למסור, הנה מלקין מקבל את הכדור, עושה פנייה, היה יכול למסור לשחקן הפנוי, אבל העדיף ביטה חלשה לשער. בכל מקרה הקרדיט על המבצע היפה הזה הוא של טל בנין, שבנוסף לכוח שהוא מפעיל במשחק המון גם טכניקה יש לו. זהו בראל, כדור מגלגל לו אל איווניר, פיזנטי מנסה עוד פעם להרים את הכדור לתוך הרחבה, עכשיו הוא נותן כדור מסוכן בתוך הרחבה, וכמעט שער, נגיחה של איווניר מעל הקורה. ההתקפה המסוכנת ביותר של מכבי נתניה עד עכשיו, מה שאומר מרבע שעה בערך של משחק שמכבי נתניה באה לקבל גם תעודת בגרות לכדורגל הישראלי, לשחק בצורה רצינית, ואיווניר עושה את זה לא רע עד עכשיו. הקהל בחיפה בלחץ, כולם זוכרים את ההפסד 2-1 לבית"ר תל אביב כאן באצטדיון הזה לפני שבועיים. מלקין, ומלקין הולך לבד, עדיין מלקין, כבר מגיע לתוך הרחבה, והוא בועט החוצה. פעם שנייה במשחק הזה שמלקין מסכן את השער של מכבי נתניה וגוער בחברים שלו על שלא באו לעזרתו. זה יתרון גדול ושחקן קישור הגנתי כביכול, שיהיה לו יכולת טכנית ויכולת פריצה כל כך מלהיבה. זהו קורן, זהו עכשיו של דהן, ושריקה לסיום המחצית הראשונה, 0-0 בתום 45 דקות. תוצאה כזאת בדקה ה-90 אמנם תיתן אליפות למכבי חיפה, אבל הקהל מאוד לא אוהב את מה שהוא ראה מן הקבוצה שלו במחצית הראשונה. הבעיה העיקרית של חיפה במחצית הראשונה היא הקישור, הוא לא מאורגן. פתיחת המחצית השנייה, מכבי נתניה בצהוב שחור, תתקוף עכשיו את השער שמימין, ואם גם תצליח בהתקפות האלה אולי תשבש למכבי חיפה את תוכניות האליפות. בוארון, עכשיו חרזי, והוא מחזיר את הכדור לבוארון, אבל אייזנברג משתלט עליו, ויש עבירה. כדור של מלקין, עכשיו אבו קרת, אייזנברג, מחזיר את הכדור לבנין, מקבל אותו בחזרה, בעיטה של אייזנברג, והכדור למשקוף. עכשיו עוד הזדמנות עכשיו לחרזי בתוך הרחבה, והכדור מתגלגל לו לקרן. הזדמנות יוצאת מן הכלל למכבי חיפה לעלות ליתרון. הנה בנין מקבל עכשיו את הכדור, מכין אותו לאייזנברג, ואייזנברג שולח אותו חזק מאוד לקורה. ברקוביץ', מלקין, צרפתי, אהרוני, תן על הקו לאייזנברג, בנין רוצה את הכדור, אייזנברג לא יכול למסור לו, עכשיו כן, הנה הכדור מגיע לבנין,
שוב אייזנברג בועט! לא! בעיטת המשך של בנין, והכדור חולף לו ליד הקורה. הנה הבעיטה של בנין לאחר שהבעיטה הראשונה של אייזנברג נבלמה. הקהל מתחיל לחמם כאן את האווירה. אל תתפסו על הגדרות, אל תתפסו על הגדרות. שדו מיד. בנין. חרזי נכנס עכשיו בתוך הרחבה ומופל, אין שריקה. בואו ונראה אם אכן הייתה שם עבירה של דראפיץ' שהצדיקה שריקה. אבי? אני מעריך שהייתה כאן הכשלה ברורה והיה מקום לבעיטה מ-11 מטרים. אוסמו ייתן לכדור הזה לצאת החוצה. רימוני עשן ירוקים מתפוצצים כבר מחוץ לקווים. אנחנו מביטים יחד עם 20,000 הצופים כאן על עובדיה צבי. וזו השריקה לסיום! זה מחזה מרהיב, רמי, שהיום אנחנו חייבים בעקבות המחזה הזה לשכוח למכבי חיפה את הצגת הכדורגל של היום ולזכור לתצוגות כדורגל נפלאות כמעט אירופיות במהלך העונה. צריך לשכוח מהכדורגל של היום ולזכור את השערים הנפלאים של עטר, את היכולת האישית של בנין, את הצמיחה המטאורית של אייל ברקוביץ', את אהרוני ומעל כולם את ויקטור צ'אנו. מכבי חיפה בהחלט אלופה בזכות. ואין מילים לתאר את מה שקורה כאן על קר הדשא. אנחנו כולנו מתרגשים. השער הימני כאן בקריית אליעזר עומד לפני התמוטטות. הקהל לוקח כאן מכל הבא ליד את הרשתות, את החולצות של השחקנים, את הנעליים של השחקנים. אליפות רביעית של מכבי חיפה, והשמחה כאן גדולה. ההצגה בקריית אליעזר רק מתחילה. הנה הולך לו השער. רבים מ-20,000 הצופים נמצאים על הדשא, מחפשים את השחקנים, מפשיטים אותם ולוקחים אותם על הכתפיים. הנה אני מזהה שם את ירון גיבול, את אהרוני, את אבו קראט עם הדגל. אתה מזהה את מכבי חיפה, רמי.